בשנת 1972, אריק איינשטיין ואורי זוהר כתבו את התסריט וביימו את הסרט מציצים, והם גם מככבים בו. הסרט מתאר את הווי החוף הקליל והנהנתני של תל אביב. בסרט הופיע סימה אליהו בתפקיד אשתו של אריק איינשטיין, ובהמשך היא הייתה לבת זוגתו השנייה של אריק עד לפטירתו, והם לשניים מילדיו. עולים חדשים, זהו מערכון העליות של חבורת לול בכיכובם של אריק איינשטיין ואורי זוהר משנת 1973. המערכון משקף את מפעל העליות בשבע דקות של הומור חד, מדויק ומצחיק עד דמעות, המדגיש את הסטיגמות שנוצרו סביב כל עלייה. זהו מערכון בו אריק איינשטיין ואורי זוהר מגלמים עולים חדשים שזוכים ללגלוג מהעולים הוותיקים יותר. בהמשך מראים כיצד בכל דור העולים הוותיקים נוהגים ללגלג על מנהגיהם ותרבותם של העולים החדשים. ולפני שנצפה במערכון, בואו נראה מה אורי זוהר אמר עליו בימיו האחרונים. وزين عمدين بابول اللي جابهم يا كيبوت من كيشين من كيشين فريتي ومريتي كان مبليد بشات لو زي مطلق ما عرب لو نهنا عشان بقى كان كان نهنيتي ايش بزي عمق عمق جام عمق جام عمق ايوه פשוט, כל אחד, זה מה שקרה בארץ הזאת. כל מי שהיה פה שנה, שנתיים, שלוש, יש בו, זה מרוקן, זה סכין, זה ביטשן, דקשן, זה כל אחד. כן, זה היה, היה בזה סתיר, אני חושב. כן, אז זה, אבא שלי שלח באהבה. תגיד לו, שאני מאוד מודה לו, נהניתי מזה מאוד, ואני, ואפילו הייתי גאה בזה. ושאלות לכם הצופים. 1. נסו לזהות את העליות השונות שמוצגות בכל שלב בסרט. 2. מה מאפיין את היחסים בין הוותיקים לעולים החדשים? ושאלה אחרונה, מה טוענת כל עלייה כלפי העלייה שאחריה? احمد شوف مين هذا هذا اليهود اللي عندين بابور اللي جابهم ولادك ياتك خدش توتاي اخ يستشفي في ارض اسرائيل ونزرلاند ارض اسرائيل اي Пан Литво, отчизно моя, ти єстиш як здоров'є, ах, владик, владик, ереці зраха. Ну, Гріша, єще пшеще, єще пшеще. На, гефіл ти фішім, сукар. Ах, чорт твою халера. Ах, інал, дін бабор или джабом. Альона! Mariona! Mariona! Eretz Israel! Eretz HaKodesh! Mariona Baruch Atah Adonai Eloheinu Shechiyanu Vekimanu Vigadu Lazeh Mamanu Vigadu Oh, Baruch
حتى ما كبت السريع بحسن ما يفتحوا المدى دي لما يسخلوا من الحوة ما كبت السريع شعر من أبصر مروحة دعم بس بدا بإيرت حق مودج مريوم ما مريوم إيرت حق مودج إيرت حق مودج No, Vladek, co ty mówisz? Ja nie mogę ma woda, by co raka zati. No, ach szafkwar i wszariela lechet pleszumakom. Male reach szel zchuk. We szum. We pelafel. We chilbe. We kolminę cholera. Ja nie mogę ma woda, by co raka zati. Fritzi! Fritzi, wo bist du? Komm doch, Fritzi! Papa! Ich bin doch da, Papa! Ach! Peppi, das ist doch Eretz Israel, Shalom und Palästina. Eretz Israel, unsere Papi. Wo ist der Professor Averbuch? Wo ist Professor Salzburg? Und wer ist der Doktor Salzburg? Doktor Averbuch. Also Doktor Averbuch. Dankeschön, Shabanu Baaretz. Papi? Ja? Sie sind Palästina? Ja. Aber זה הכל חול, פאפה. אנחנו נבריח השממה, דו דומקופ. תראה את היקס. דנקשן, מתשן, מתשן, דנקשן. זה דוקטור, זה פרופסור, וזה נענדין בבור אלו ג'אבום. יקפוץ. דנקשן, מתשן, פריצי ומריציה. זקלי, זוזו, אלבר, נוסו, הישראל. מתחף סקרמפר. עכשיו, זה מדינה שלנו. זה דגל שלנו. מה שאתה רוצה שלנו. זוזו, זקלי, ויאנשי. נוסו, הישראל. נו, פריצי, וסעק סטודן, מרוקן. עכשיו יהיה סקנדלים וסקנדלים כל יום. כאינה תרבות, כאינה נימוס. הנה הדין בבור אלי ג'אבום. תשבילי, דיוקשבילי, מירשבילי, זבתשבילי. אך, אנחנו בישראל. אך, אין קגב, אין קבד. אך, היות יוקר. תבוד, תתגשם. תפסיקו עם השירה הזאת. אתם חושבים שאם תשירו תקבלו פה טלוויזיה בלי מכס? רגארד גרמפר, רגארד לגרוזי, לכל אלה עולים חדשים מרוסיה. 56 בטח. עכשיו יקבלו מספר לבן, סיכון לזוגות צעירים, כמו שאתה רק רוצה. אנחנו פה הקמנו המדינה, אנחנו סבלנו, אתם לא מתביישים, אתם? נענדין בבורי לזבקו. תביישו. ומה הייתי? שאתה לא היית? אנחנו פה ישבנו במעברות. אנחנו פה ייבשנו ביצות, שפכנו דם קנטון. בטר זה, דאז זה אין סקנדל. זו הגרוז, זה שוויינראי. אנחנו פה בארץ נתנו קצת בוותיקים, יא? בדיוק, ובילארציה, מה קיבלנו? יא? אנחנו פה אכלנו, דרק אכלנו, יא? דרק מתליבה. מתליבה. יא? מספר לבן, טלוויזיה, שיכון לצעירים. מה זה פה? Das ist doch eine Schweinerei, oder wird er noch einmal? Die muss im Pupadak wie Israel. Also, אנחנו היינו סיירים בבלוג'ה! אנחנו היינו סיירים בבלוג'ה! ובפאקה אל גרביה! וגם בבלוג'ה אל חפיר! יא! אני, תעשה... איפה אתה? היית ב-67? איפה אתה היית ב-47? איפה אתה היית ב-48? איפה היית ב-32? איפה היית ב-28? איפה היית ב-14? איפה היית? תתביישו! אנחנו סבלנו פה 40 שנה במעברות מספר כחול טלוויזיה מה קרה? ראית זאת?
אני עם המדינה וזה בא. תתביישו, אל תקעת. הערבי שמקבל את פניו של הרוסי, הרוסי שמקבל את פניו של הפולני, הפולני שמקבל את פניו של התימני, התימני שמקבל את פניו של היקה, היקה שמקבל את פניו של המרוקאי, המרוקאי שמקבל את פניו של הרוסי, וכולם מתלוננים.